וחיים גורי כתב על היידיש את המקמה הזאת. הוא כותב ככה: רגע לפני שהיידיש עומדת למות, כדאי לצטט כמה פנינים לפני שילכו לאיבוד. כי ההבדל בין עברית ליידיש כמו בין גוי, בין יהודי לגוי שעושה קידיש. לא שיש לנו משהו נגד העברית, להפך, שפה מגניבה, אך חסר בה משהו מן הרכות והענבה. האם כלב יכול להחליף את ההון? והאם לבריאות יכול להחליף את זיינת מרגזון? האם שקל יכול להחליף את הפונט? ואז נמשיך באותו שבונג, האם אהבל יכול להחליף את הגרובן יונג? אז אל תנסו לשכנע שהיידיש והעברית הן קרובות משפחה. העברית קרובה ליידיש כמו שאני קרוב של, קרוב של איינשטיין. מיינה בובה וזיינה זיידה ליגן צודה אינררד ביידס.